אני רוצה למצוא מישהו שישחק איתנו. התנהגת לא יפה. זה מאוד לא מנומס. אין פלא שפופו כועס עליך. אה? הוא ישן שינה עמוקה, אז מדוע משכת לו באוזניים ובזנב? קריו, ספר לי מדוע אתה כועס על פקיד. אתה אל תתערב, קיקי. זה עניין ביני ובין קריו. או, קיד הוא האח הקטן של פורפור. וככה זה, אחים לפעמים רבים. יש לנו בעיה חמורה. תראו לכם, פורפור וקיד רבו. קיד משך לפורפור באוזניים, כי הוא רצה להעיר אותו מהשינה. זה לא נכון. זה שקר. זו אמת לאמיתה. ראיתי הכל במו עיניי. אני לא מבין כלום. ספר אתה מה קרה, קיד. בסדר, זה היה כך. ראיתי במו עיניי. פורפור רצה לישון, אבל קיד השתעמם. קריו, די. תן גם לקיד הזדמנות לספר. קריו לא הבין מה קרה. טס ואני אספנו אגוזים ביער כל היום. פורפור עדיין ישן. כן, כמו תמיד. איזה מין ישנן ועצל. היי, פורפור, בוא לשחק איתנו. אני יודע שאתה לא ישן. איפה האגוזים? הוא לקח אותם. אין פה מישהו אחר חוץ ממנו. אתה לא ישן, אתה רק עושה את עצמך. מדוע גנבת את האגוזים שלנו? תתעורר. אנחנו יודעים שאתה אשם. אתם לא רואים שפורפור ישן? הניחו לו. איזו התנהגות זו? למה אתם מתעללים באחיכם? אני מצטער, האשמתי את שניכם ללא סיבה. ואיפה פורפור עכשיו? עדיין למעלה על העץ. אני לא מבין איך פורפור יכול לישון. המצפון לא מציק לו? אתם הרי מכירים את פורפור זמן רב, ועדיין זה מרגיז אתכם? כן, כי הוא עצל. לולא האחים שלו, הוא היה מת מרעב. דברים כאלה קורים לעתים רחוקות. אגב, יש לי סיפור על משפחה אחת שהיו בה אחים חרוצים ואח אחד עצל. כן, בבקשה, אמא. זה בוודאי סיפור מעניין. בכפר הנמלים חיכו לאביב בקוצר רוח. הקור המקפיא כבר חלף, אבל עדיין ירדו גשמים. הדבר נמשך שבועות רבים, והנמלים הקטנות השתעממו מאוד משום שלא יכלו לצאת מהבית. אמא, כשיחדל הגשם לרדת, יהיה סוף סוף חם? כמובן, פיט-פיט. אחרי הגשם בא האביב, כך זה תמיד. כן? השמש זורחת, הגשם חדל לרדת. איזה יום נהדר זה יהיה. זה האביב, תענוג לנשום את האוויר הצלול. עכשיו יש לנו הרבה עבודה, ילדים. אתם יודעים שבאביב עושים ניקוי יסודי? השולחן, הכיסאות, הרצפה והארובה. כולכם תעזרו לי, נכון? פיט פיט, אנחנו מתחילים לנקות את הבית. חזרי מיד ועזרי לנו. שלום אביב, אני שמחה שהגעת. שלום. שלום. אתה יודע לעוף נהדר. אני משתדל. כדאי לנסות, זה פשוט מאוד. בתנאי שתלמד אותי. עכשיו. Ah!
מסכנה. הצלו! סלחי לי בבקשה. אין דבר. ראיתי הכל. היית מצחיקה מאוד. אני לא יכול לסבול בטלה ובזבוז של זמן. האביב הגיע? זה בוודאי ידוע לך. האם אינך צריכה לנקות את הבית? אבל אני... אז אמרי לי מדוע את מתבטלת כאן במקום לעבוד? כי סוף סוף האביב הגיע. השמש זורחת והפרחים פורחים. לא. או... כן. הכל פורח. יפה, נכון? האביב הגיע, הפרחים פורחים, ואני אפילו לא שמתי לב. צאו החוץ הילדים, האביב הגיע. חמים ונעים בחוץ. הכל מלבלב. איזה חיים יפים מצפים לנו. הכל יהיה יפה כל כך. אולי לקפוץ יהיה קל יותר מלעוף. מה את עושה שם? אני רוצה ללמוד לעוף, ובקרוב אצליח. אז בהצלחה. תודה. מה את עושה שם? עשיתי משהו לא טוב? איזו שאלה טיפשית. רק גמרתי לנקות ואת באת ופיזרת הכל. את חושבת שאני נהנה לטטא? ובכלל, הייתי רוצה לדעת מה את מחפשת כאן? אצלכם בבית לא עושים ניקיון יסודי? פיט-פיט, איפה היית כל הזמן? קחי דוגמה מאחייך ואחיותייך. התחילי לעשות משהו, כבר לא נותר הרבה. הנה אחותינו העצלה. שקט, שקט. עמדו כולכם בשורה ישרה לפי הגודל. בסדר. אני יותר גדולה. אני הכי גדולה. שטויות, אני הכי גדולה. שקט, עמדו בשורה בלי להתווכח. טוב. כן, פיט-פיטי הקטנה מכולכם. אחריה בשורה תעמוד אתה. פיט-פיט, בבקשה החליפי את מקומך. אני רוצה שילדיי יתנהגו בנימוס ובדרך ארץ. ולכן שמרו על שורה מסודרת ולכו בשקט אחריי. כן, אמא. יותר מדי חם היום. והמסק עובד. ראש זקוף, ילדים. אנחנו מגיעים הביתה. זה ממש טיפשי. ביום חם כזה אין טעם לעבוד קשה. באמת חם נורא. עשי כמוני, מיצי לך פינה של צל ותנוחי קצת. את נראית תשושה, כלי הנגינה שלי מונח בצד ואין לי יסורי מצפון. הו,
הכינור הזה שייך לך? כמובן. אני נגן חוצות, ובלי כלי נגינה אינני יכול להופיע. יש לי משהו בשבילך. את נראית לי נמלה נחמדה. קחי. זו מתנה. מה זה? הזמנה לקונצרט חגיגי בכינור. קונצרט חגיגי? וגם אתה תהיה שם? כן, הרי בלעדיי הקונצרט לא יוכל להתקיים. אני נגן ראשי. אני מנגן בקונצרט הערב בחורשה הקרובה. מעולם לא הייתי בקונצרט. תודה רבה על ההזמנה. להתראות. הערב נערך כאן קונצרט חגיגי. גם אתה הולך? שם מקימים את הבמה. כמובן שאלך. דבר כזה אסור להחמיץ. הייתי רוצה שהקונצרט כבר יתחיל. זה היה טעים מאוד, אמא. תודה. מותר לי לקום מהשולחן וללכת לקונצרט? הנה, יש לי הזמנה. כולם מוזמנים לבוא איתי. ללכת לקונצרט? מדוע לא? כולכם יכולים ללכת, בתנאי שתחזרו מיד בתום הקונצרט. יופי! ברוכים הבאים! ערב טוב, אנחנו שבעה. ולו בנעימים. תודה. אני מכירה אותו. גמרתי. נהדר! מצוין! יופי! יופי! תודה. עוד נהדר! תודה רבה. יופי! על מה את חולמת, פיטפיט? החזיקי את העלה בשתי ידיים. סליחה. הרשי לי ללכת שוב לקונצרט. לא, פיטפיט, היום זה בלתי אפשרי, יש לנו הרבה מאוד עבודה. אני יכולה להמשיך לעבוד אחרי הקונצרט. אני מצטערת, אבל לא מגיע לך יחס מיוחד. אם את תלכי, גם האחרים ירצו ללכת. אולי הם לא מעוניינים. אל תלחצי עליי בבקשה. קחי דוגמה מאחייך ואחיותייך. הם לא רותנים כל הזמן. עלינו לאחסן את מלאי המזון שאספנו, וזו עבודה רבה וקשה. בחורף, כשיהיה לך אוכל בשפע, תודי לי על כך. אבל החורף עדיין רחוק. אנחנו חייבים לעבוד קשה באביב ובקיץ, פיטפיט, כדי שבחורף נשאר בחיים. הימים היפים קצרים, והחורף ארוך. כל מה שאני אוהבת אסור לי. מישהו עזב את הקש. זו אני. מדוע פיטפיט לא בא לקונצרט? את מכירה את הנמלים, הן עובדות כל הזמן. אני מרחמת על פיטפיט. מי זו אותה פיטפיט שדיברתם עליה קודם? נמלה צעירה שאני מכירה. היא הייתה בקונצרט האחרון שלך, והיא אוהבת מוזיקה. נדמה לי שאני מכיר אותה. ובכן ידידיי, החזרה הסתיימה. הקשיבו אליי. הערב אגיש קונצרט מיוחד במינו. הכריזו עליו בכל מקום, ואני רוצה שכולם ישמעו אותו. כן, בהחלט. פיטפיט, את עובדת בחריצות היום, זה משמח אותי. בלא עזרתך לא היינו מסיימים את העבודה, ולכן לאות הכרת תודה על מסירותך, קחי. ופני לך בזה כרטיס לקונצרט הערב.
הגעתי באיחור. את היא פיט-פיט, נכון? אני מצטער, אבל הקונצרט כבר הסתיים. כן, אני יודעת. מה יש לך ביד? אמא נתנה לי את זה כפרס על עבודתי, כדי שאוכל לקנות כרטיס לקונצרט. אם זה המצב, הרי הוא שייך לי. אמרי לאמך שהיא נדיבה מאוד. כן? אבל לא אקבל תשלום בלי לתת תמורה. אם את רוצה פיפית, אני מוכן לנגן למענך, ולמענך בלבד. זה נהדר! יופי! זה בשבילך. תודה רבה. לי לא אכפת אם אני מנגן למאזין אחד או לאולם מלא. אני אוהב לנגן. בבקשה, שבי בנוחיות. כן. תודה רבה. מעולם לא ידעתי שמוזיקה יכולה להיות נפלאה כל כך. גם אתם הייתם כאן? לא הבחנתי בכם. אדון חגב, אתה מוכן לעשות לנו טובה? בקשו כל מה שתרצו. אנסה למלא את מבוקשכם במידת האפשר. אני יודע שבזכותכם בא קהל רב לקונצרטים שלי. הערב החלטנו סופית להתחתן. להתחתן? את כל כך יפה. את מדברת ברצינות? את הראשונה שאומרת לי זאת. רצינו לבקש ממך שתנגן בטקס נישואינו, אם זה לא מכביד עליך. יקיריי, מובן שזה לא מכביד עליי. אני אוהב לנגן בחתונות. גבירתי, מזל טוב. אני מודה לך. איחולייך בוודאי יביאו לי הרבה מזל. את היית הראשונה שראית אותי ברגע שהפכתי לפרפרית. את זוכרת, פיט-פיט? כן, כן! להתלוות אליי במסעותיי? הרי זה בלתי אפשרי, את עוד קטנה. אז מה? אני רוצה להימצא בקרבתך כדי לשמוע את נגינתך. בבקשה, שלי. עשי כרצונך, הרי גם אם אסרב תבואי אחריי. זה מפריע לנגינה. אני לא חוזרת הביתה. החלטתי להתלוות אליו לנצח. יש לנו כל כך הרבה עבודה. בואי איתי מיד. שמעי בקולי. לא. זה לא בשבילך. אמא, החלטתי וזהו זה. נמאס לי לעבוד מהבוקר עד הערב. אני לא יכולה להמשיך. נעים יותר להקשיב למוזיקה. חיי אינם זוהרים כפי שנדמה לך. כל טוב, פיט-פיט. אדון חגב. Mm-hmm.
כבר 3 ימים לא בא אוכל לפי. זה אתה. היכנס בבקשה. רק רציתי לאכול משהו. טוב. בבקשה, אני מקווה שזה טעים. אולי בכל זאת תיכנס ותתחמם קצת? לא, תודה, מוטב שלא. הרי כבר גרמתי לך בעבר די צרות. אינני רוצה לחזור על כך שנית. אמא, מי זה היה? עובר אורח רעב. אולי זה הוא? לא, לא יכול להיות. אגב המסכן, אני מרחם עליו, אבל אני מבין גם את אמא נמלה, היא לא רצתה להיפרד מהבת שלה. אם הנמלים רוצות להחזיק מעמד בחורף, הן חייבות לעבוד קשה במשך כל הקיץ. זהו חוק הטבע. זה היה סיפור מעניין מאוד, אמא. להתראות. לאן אתה הולך, טאו-טאו? לספר את הסיפור לפורפור כדי שילמד לקח. טוב מאוד, אבל אל תחזור מאוחר.